אתה רוצה להגיע באמת למשהו אמיתי? בואו נעשה חשבון, איך בן אדם באמת יכול להגיע לדין אמיתי, לדין אמת, שהדין לא יהיה מרומה. איך? הרי בכל מקרה, כשזה נוגע אלינו, אתם יודעים כשזה נראה, שמשהו נוגע אלינו, זה כבר נכנס לבעיה. תשמע, אני אתן לכם דוגמה. אני חושב שסיפרתי לכם את זה פעם. הרב שבדרון עליו השלום מספר, סיפר עליו השלום, שהוא בעצמו פעם הלך ברחוב, והוא ראה איזה ילד שנפל ברחוב ונפתח לו השפתיים. הוא היה כבר מבוגר, רב שבדרון, לא צעיר, בגיל 70. אז הוא הרים את הילד על הידיים, והתחיל לרוץ איתו, כי יורד לו דם. התחיל לרוץ איתו לקופת חולים. שכנה מלמעלה צועקת לו, רב שולם! רב שולם! מה אתה רץ? לא קרה כלום! איזה יורד לו קצת דם? שהרב שלום שבדרון מספר, הוא מספר, הוא אומר, הוא התקרב לכיוון הבית שלה, והיא ראתה, פתאום היא קלטה שזה הנכד שלה. רב שולם, מה אתה עומד? רוץ! אם זה לא הנכד שלה, קצת דם. זה משוגע, זה הנכד שלי. אבל אני רץ, לא תרוץ יותר חזק. אבל זה לא נורא. אתה מבין מה זה אומר? כל עוד זה לא שלי, עזב, לא משנה. זה הנכד, תרוץ. אנחנו נגועים. יש לנו בעיה. כושר שיפוט הוא מקולקל כשהוא מגיע אלינו. כי אין אדם רואה חוב לעצמו. אני בסדר. כל הנגעים, אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. הכל בסדר. הגמל את הדבשת שלו אינו רואה. יש קבוצה של 10 גמלים. שיר על השם כי גמל עליי. גמל, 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 גמל. הגמל האחרון מאחורה מסתכל, רואה מקדימה דבשת, דבשת. כולם בעלי מומים, יש להם גיבנת. אז הוא אומר, או גיבן, או דק, או תבלול. כל אלה פסולים. ותראה איך הם לא מתביישים לצאת לרחוב. תראה איזה דבשת יש להם. אבל האחבל הזה לא שם לב, שהגמלים האלה שלהם דבשת אחת, ויש לו דו דבשתי, יש לו דאבליו מאחורה על המעבול. תראה, טעו. מה אתה מסתכל שם? אתה דפוק. מה אתה יכול להצביע על השני משהו? שאצלך אין. מישהו יכול להגיד לי שהוא מושלם? מי שיגיד לי שהוא מושלם, אני אשלח אותו עכשיו להר הזיתים. כי בהר הזיתים שם יש מושלמים, אולי. כל עוד אתה פה, חבר'ה, אנחנו נמצאים פה במוסך המרכזי. העולם הזה זה מוסך מרכזי. אם אתה רואה אותו שהוא נמצא עדיין במוסך, סימן שעדיין לא תקנו אותו. כי אם תקנים אותו, ודאי מעיפים אותו החוצה. קח את האוטו, נשמע, אתה מפריע. אתה עדיין פה? אח שלי, כנראה שעוד להחליפו פילטר שמן, לא החליפו אקזוז, לא החליפו... יש מלא מה לתקן, מנוע דפוק, צילינדרים, שלייב סופאפים, לא יודע, מוח שחזז, לא יודע מה יש לך שם. אתה עדיין פה, יש עבודה.